ב-23 לפברואר השנה השתתפתי בגיחת אימונים כחלק מגיחות האימונים הסדירות שלי כנווט בטייסת 201, טייסת F-16I. מטרת הגיחה את התקיפה של מטרות אימונים ברמת הגולן, כשמגיעים למטרות בגובה נמוך, מתחת למקם של האויב ולמיירטים של האויב, מגיעים אליהם בגובה נמוך, מושכים לגובה, מזדהים על המטרות, צוללים אליהם, תוקפים אותם, ומנתקים בחזרה לשטחנו בגובה נמוך. היינו מבנה של זוג, אני והטייס שלי במטוס מספר 2, והוביל את הזוג, מפקד הטייסת והנווט שלו. טסנו נמוך בצפון הארץ, ובדרום הכנרת פנינו בשמאלית לכיוון המטרה. הנמכנו לגובה של 500 רגל, פתחנו את המנוע לכוח מלא, והאצנו למהירות של 550 קשרים, שזה טיפה יותר מ-1000 קמ"ש. הכנו את מפסקי החימוש לתקיפה, בדקנו את מערכות החימוש, שהמטוס מוכן, מערכת הניווט, שהנוצ"ליק הנכון נבחר, נוצ"ליק של המטרה, מבט על בן הזוג, לראות שאנחנו יושבים במקום, ועוד מחשבה אחת אחרונה על המטרה, איך היא נראית, איך אני מזדהה עליה, איך אני מוצא אותה. בערך 30 שניות לפני המטרה, שזה שליש הדרך בתוך הכנרת, אנחנו מרגישים חבטה כזאת, חזקה מאוד במטוס, מטוס רועד, יש פתאום הרבה מאוד רעש בקוקפיט, והדופק ישר עולה לשמיים, הנשימות מתחילות להיות מהירות, ואני שומע את הטייס שלי מדווח החוצה שנפגענו, ואני ישר מבין שפגענו בציפור, פגענו בציפור גדולה, ויש נזק, יש נזק משמעותי למטוס. המחשבות שעולות בראש באותו רגע הן עולות בבת אחת, הן מאוד מהירות, והדבר הראשון שעולה לך לראש זה אני לא סומך יותר על המטוס שלי. אני לא יודע מה יש לי ומה אין לי על המטוס, היחסים בינינו כבר שונים, כי יכול להיות שאין לי היגוי בכלל. יש לי פגיעה במערכות ההיגוי ואין לי שליטה במטוס, יכול להיות שאין לי דחף, כמה דחף יש לי? האם אני יכול להגיע בחזרה לרמת דוד או לא? מה המצב של המנוע שלי? האם המנוע נפגע? אם נפגע קשה, לא נפגע קשה. איפה אני צריך לשים את המצרת? האם נכון לפתוח את המצרת לכוח מלא? לנצל את המנוע שנשאר לפני שהוא נגרס כדי להרוויח גובה, או אם נכון להוריד את המצרת כדי לאפשר למנוע לנשום קצת, ואולי כך הוא יצליח להביא אותי לאנשהו. ומעל כל המחשבות האלה מרחפת המחשבה על נטישה. האם נכון לנטוש? מתי יהיה נכון לנטוש? איפה כדאי לי לנטוש? המחשבה הזאת היא מחכה למעלה, מחכה לראות מה המטוס עושה כדי לצלול פנימה לתוך התודעה ולהפוך לפעולות. אנחנו מבצעים את נעלי החירום הנדרשים ונוחתים בשלום ברמת דוד. הציפור שפגע בנו הייתה שחף, שחף בגודל של במשקל של בערך קילוגרם, ושחף כזה שפוגע במהירות של 1000 קמ"ש עושה נזק גדול למטוס, היא פגעה בחופה, בחלק הקדמי השמאלי שלה, ויצרה חור בערך בגודל של כדור בייסבול, טיפה יותר, סדקים לאורך החופה, וגם העיפה פנימה חתיכות של חופה ושל ציפור לתוך הקוקפיט. אפשר להעביר שנייה את התמונה, וזה החור שהיא עשתה, והסדקים. צריך להגיד שהיה לנו הרבה מאוד מזל. כמו שכבר נאמר כאן מקודם, ציפור כזאת יכולה לעשות הרבה יותר נזק מרק חור בחופה. אם הייתה פוגעת מעט משמאל, היא הייתה יכולה להרוג או לפצוע קשה את הטייס, היא הייתה יכולה להרוג או לפצוע קשה אותי, היא הייתה יכולה ליצור נזק למשטחי היגוי, לגרום לאובדן שליטה ולהתרסקות, והיא הייתה יכולה להיכנס למנוע ולאלץ אותנו לנטוש מעל הכנרת. אני רוצה להראות עכשיו את הסרט של הטיסה. אני אראה את הדקה וחצי הראשונות שלו, מרגע ההיפגעות מהציפור עד לרגע שאנחנו מיוצבים בכיוון רמת דוד. רק שנייה אחת אני אסביר מה רואים כאן. הסרט הזה מצולם על ידי המטוס
ועליו מוקרנים הנתונים, נתוני הטיסה של המטוס. הנתונים החשובים כאן זה מצד ימין, הגובה ברגליים, מצד שמאל זה המהירות בקשרים. כאן יש כל מיני נתונים של הקשר ומערכות הניווט, זה פחות חשוב, ואלה שני הנתונים החשובים באמת. זה מעל הכנרת בשלב יציאת הכיוון. יש כאן עוצה. עוצים עד החופגות. אחד שומע? נפגעה לנו החופה, נשמירה החופה. אני לוקח כיוון עכשיו הביתה. 250 קשר מטפס לגובה. מנוע הוא בסדר. 250 קשר. 250 קשר יש. מנוע עובד, תקים לחלוטין. עשינו פאניק. עצירה. מזרנים כולם טובים. מזרנים טובים. אני אצביע פה לשמירה החופה. תגיד. מעולה. שהוא יצטרף להסתכל עלינו. אז כמו שפרופסור לשם אמר, שמי סרן נון, אני נווט קרב בטייסת 201, טייסת סופה ברמון. תודה רבה שהקשבתם לחוויה שלי. ותודה מיוחדת לפרופסור לשם שהזמין אותי היום ונתן לי את הכבוד לדבר במתכן. תודה רבה.